צריך יהודי תמיד לזכור להיות כמו אברהם אבינו. והכוונה להיות כמו אברהם אבינו, זאת אומרת, אברהם אבינו זה לא מישהו שהיה פעם, או אני פעם חזרתי בתשובה. זה קטע שהוא כל הזמן פועל. ואחד מהדברים שצריך הבנה עומק לפנים מעומק, והוא מחייב את האדם כל הזמן בתיקון המידות, זה הבנה מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולמו. והתפיסות בתוך העניין הזה, הם עומק לפנים מעומק, באופן שמי שמבין את זה במדרגת נפש, אז יש לו סוג מסוים של חיים, ושם הוא חווה את המציאות הזאת בצורה 100%, עם ידיעה שיש גבהים יותר גדולים, אבל הוא לא שם. וההפרשים בין צורות החיים של נפש, רוח, נשמה, הם מאוד מאוד משמעותיות. וזהו, וכמה שבן אדם יותר זוכר את הקטע של אברהם אבינו, זוכר את ההבנה שהקדוש ברוך הוא ברא פה איזה סוג של צמצום, ואנחנו בתוך מין משל כזה, אז יש לו איזה משהו ששייכות למציאות. בואו ננסה לדבר על הדבר הזה. בואו נגיד ככה. הפטנט הזה של משל שהקדוש ברוך הוא ברא. משל. אז המשל זה בעצם הצמצום. זאת אומרת, הצמצום יש לו שם של משל, ויש לזה סיבה. למה? מכיוון שמשל זה למשול ממשלה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא פה סוג של צמצום, הוא לא השאיר אותו ככה, בראתי צמצום, בראתי זה עולם, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. אתה יכול לעשות טוב, אתה יכול לעשות רע. אין דבר כזה. הצמצום הזה הוא בנוי במין ממשלה כזאת, שזה רס בין ענק, זה מחזיר אותך חזרה לאיפה שזה בא. זה צריך לדעת. ולפעמים הוא מחזיר אותך חזרה באלימות. סליחו לי, אני מתחיל בקטע קשה. לפעמים בעדינות, ביופי, הכל בהתאם למציאות של איך האדם נראה, בהתאם לכוח הבחירה שלו. זה המשל. והמשל הזה הוא לא משל פשוט, יש פה משל צמצום בתוך צמצום. וכמו שאמרנו, השם של השיעור זה הבבושקה, והבבושקה הזאת שאנחנו חווים אותה פה, זה הבחינה של הצמצומים שהקדוש ברוך הוא ברא, ואני אנסה להסביר את זה. כן. אז איך הולך הקטע של הצמצומים? אז הצמצומים זה מתחיל מהאין תחילה, ואחרי זה יש צמצום ראשון, שני, שלישי, רביעי. וכל אחד הוא בחינת משל לבחינה שקודמת לו. כן? ואני ננסה להסביר את הקשר שבין הדברים. אז זה ברור שיש לנו מישהו שזה האין תחילה. על האין תחילה זה לא משל. זה סוג של מציאות שאנחנו יודעים עליו דבר אחד, שהוא אחד, זהו. עליו בעצם יודעים רק את זה. זה שהוא אחד וזהו. קוראים לו אין תחילה, קוראים לו אין סוף, אבל אנחנו יודעים עליו שהוא אחד. זה ידיעה דרך שלילה, וזה מה שאנחנו יודעים עליו. וכל מה שקורה בעולם, שזה אנחנו רואים שאין עוד מלבדו, שזה בעצם הוא, זה עניינים שהוא מספר על עצמו. וזה שייך איפה? זה שייך בבחינה הראשונה של הצמצום שקוראים לזה אור. כי כתוב שהאין סוף או האין תחילה זה הוא ברא אור. אז אור זה סיפור. וזה סיפור שמישהו מספר למישהו אחר. תמיד אור זה בחינה שמישהו
מאיר למישהו שחוצה לו, כן? אז האור הזה הוא מאיר לכל מי שהצטמצם, שהשורש שלו לכאורה בהן תחילה, שזה נשמות ישראל, כן? והן נכנסות למציאות של אור, שהאור הזה הוא סוג של סיפור שמחזיר אותם להן תחילה. ואיך זה רמוז באור? זה רמוז בזה שאור זה בגימטריה רז. מה זאת אומרת רז? רז זה סוד. זאת אומרת, זה לא סתם שהוא מספר סיפור, אלא הוא מספר סיפור שיש בו סוד. ומה הסוד הזה עושה? מי זה הסוד הזה? על מה הסוד? הסוד זה מי זה הפנימיות של האור, שזה היה תחילה. זאת אומרת שהסיפור מצד עצמו הוא בנוי באופן שהוא מחזיר אותך לכאן. וזה הסוד שיש בסיפור, זה איך חוזרים לכאן. זה הצמצום הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא, או שהמאציל העליון ברא, או שהאין תחילה ברא. אחר כך יש עוד צמצום. זאת אומרת שהאור הזה נכנס למשל, שהמשל הזה הוא בנוי בבחינה של חלל ראשי מוקב. חלל ראשי מוקב. החלל זה הבחינה שהוא בכלל, הוא צמצם את האור הזה. זאת אומרת, הוא סילק את האור, נשאר חלל. אבל לא נשאר חלל סתם, אלא נשאר איזה סוג של רשימו, שהרשימו הוא השורש שמחזיר אותנו, כן? מחזיר את האור לתוך החלל. והאור הזה חוזר דרך דבר שקוראים לו קו. אנחנו נעבור על המושגים האלה, וננסה להסביר כל אחד עד כמה שאפשר להסביר אותם. והקטע של חלל ראשי מוקב זה בעצם משל. מה זאת אומרת? איך זה? שמי שינסה לחשוב מה זה משל בעצם. אז משל זה סוג של סיפור שבא לספר על משהו שהוא מעבר לו. זה סיפור, זה כמו משל שבא לספר על נמשל שהוא יותר גבוה ממנו. רק שאי אפשר לספר לבן אדם את הנמשל, אז מה עושים? ספרים לו משל. עכשיו המשל, אז מה אם סיפרת לו משל? אז מה, הרוויח מזה משהו? אלא המשל זה דבר מאוד מתוחכם. המשל הוא בנוי בצורה כזאת, שהוא מושל על הבן אדם שמספרים לו את המשל, וזה מחזיר אותו לנמשל. זהו, זה הקטע של משל. עכשיו אנחנו ננסה להסביר איך זה מחזיר אותו, זאת אומרת איך זה מושל עליו. מה זאת אומרת זה מושל עליו? מה זה בדיוק עושה? כשאתה מספר למישהו משל, אז מה אתה עושה בעצם? אתה מספר לו איזה סיפור. עכשיו הוא יודע, אם הוא לא יודע שהסיפור הזה הוא משל, אז הוא חושב שזה המציאות מה שאתה מספר לו. כמו שמשל, אתם רואים שרוב האנשים שחיים בעולם הזה, הם חווים את העולם הזה כמציאות. הם לא יודעים שהחיים כמשל. חווים את המציאות הזאת, כאילו זה המציאות, זה מה יש. זה מה יש, וכמובן מה אני יכול לקחת מזה, מה אני יכול להפיק מזה, איזה הנאות יש בדבר הזה, כמה עלה במשכורת אני יכול לקבל בתוך המציאות הזאת, דברים כאלה. זאת אומרת, זהו, זה מה יש פה. ואחרי זה אתה מת, מה קורה אחרי זה? לאלוקים פתרונים. זה מי שחי את זה בלי שהוא מבין שזה משל. אבל מי שמבין שזה משל, אז מה הוא מבין? אז הוא מבין בעצם שפה מספרים לי איזה סיפור, שהסיפור הזה יש בו משהו שהוא הרבה מעבר לנראה לעין. כן? ויעקב אבינו הוא הבחינה של תפארת, והוא זה שבעצם מתייחס למשל בצורה הנכונה. יעקב אבינו, כי הוא מבין שיש פה משהו הרבה מעבר לנראה לעין, והוא מציית להוראות של התורה, שהתורה היא נקראת המשל הקדמוני. והוא חי באיזה מין סוג של חושך במשל הזה, כי הוא לא חווה את הנמשל. הוא יכול לחוות את הנמשל של המציאות, רק כשהוא מגיע לארץ ישראל.
כשנקרא עליו שם ישראל, אז הוא עובר סוג של שדרוג, שזה צריך להבין מה זה, אבל כשהוא יעקב, אז כתוב שכנגד יעקב תקנו תפילת ערבית, לא כתוב כנגד ישראל. למה לא? תגיד ישראל. לא, כנגד יעקב. יעקב יש עליו איזה סוג של עיכוב. זאת אומרת שהוא חי את המשל, הוא יודע שזה משל, והוא מתפקד בהתאם למה שנדרש ממנו בתוך הממשלה של המשל, והוא חי בחושך שזה תפילת ערבית, והוא מקווה לאור. והוא יודע שהקדוש ברוך הוא לא חשיד שלא ישלם לו את השכר שמגיע לו, בהתאם לביצועים שלו. זה יעקב. זאת אומרת, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שיש איזה צד של אור שחסר במציאות. למה? אני מדבר במציאות של המשל. המשל הוא חסר את האור. לכן המשל הוא סוג של חושך, כמו החיים של יעקב אבינו עליו השלום, כן? שכשמישהו חווה משל, זאת אומרת שהוא יודע, יש פה בעצם, אמרו לי משל, זאת אומרת, אמרו לי משהו הרבה מעבר לזה. רגע, למה לא תגיד לי את הדבר עצמו? תגיד את הנמשל ישר, ואל תבלבל לי את המוח. אי אפשר. למה? מכיוון שכל אור שצריך להיכנס לתוך המציאות, הוא צריך כלים מתאימים. וכלים שבורים, או כלים שאינם בנויים, או כלים שזה איזה פטנט שמישהו אחר המציא, ולא הקדוש ברוך הוא המציא, לא מחזיקים את האור הזה. אז מה יוצא? אז יוצא שהמשל הוא מושל עליך מבחינה הזאת, זה שהוא מכוון אותך לקראת התיקון של הכלי שיחזיק את האור שחוזר. והוא מכריח אותך על הדבר הזה. זאת אומרת שאתה חווה את המשל, ואני מנסה להיכנס לתוך הפתרון של הדבר הזה ולאיפה זה לוקח אותי, אז במצב הזה הקדוש ברוך הוא, כן, הוא יש לו את הרחמים שלו, והוא מטפטף לך, כן, את הידיעות הנצרכות, בכדי שתבין מה אתה בדיוק צריך לעשות. עכשיו כמובן שבן אדם יש בו את כל הבחינות של מפרעה והיועצים שלו, שזה המן וחבר מרעיו ובלעם הרשע, ויש בו את מי שאתם רוצים, כן, כל כוחות עמלק שינסו להשאיר אותו במציאות שלו, ולא ייתנו לו את הקטע לבנות את הכלי בכדי להיכנס לתוך המשל בצורה נכונה, באופן שהעיר בו הנמשל. זאת אומרת שפה בקטע הזה זה מאבק איתנים. מאבק נוראי, זה לא עניין פשוט. ובדרך כלל המאבק פה הוא כנגד הבחינות שהקדוש ברוך הוא קורא לזה, החטא של אדם הראשון. זאת אומרת, אדם הראשון הוא לא עמד בסיפור הזה, הוא היה צריך לתפקד באופן שהוא יקבל את הממשלה של המשל, והוא עשה עם זה מה שהוא רצה. ואנחנו היום מתקנים את כל הקטע הזה, זה המציאות שלנו. כן? אז מה אנחנו מדברים? אנחנו אומרים שבהתחלה יש לך את המציאות הזאת, שזה תחילה, שזה הנשמה של כל העניין הזה. אחרי זה יש לך את הגוף הראשון של הבבושקה, שהאין תחילה זה, כאילו זה הבבושקה הראשונה, וזה הנשמה של הבבושקה, כן? בוא נגיד ככה. אז זה הבבושקה הראשונה, זה סוג של אור, והיא מאוד פנימית. מאוד. אחריה יש עוד איזה בבושקה, שהיא לבוש של הבחינה הזאת. כמו שאמרנו שזה המשל, זה הפטנט הזה של המשל, שקוראים לו חלל ראשי מוקב. כן? עכשיו, כמו שאמרנו, אז איך העסק הזה עובד? זה עובד בצורה מאוד מעניינת. זאת אומרת, החלל זה תמיד חיסרון. זה החושך של המשל, כן? זאת אומרת שיש לך איזה צד של חלל, זאת אומרת שהסתלק פה האור, זאת אומרת שיש פה איזה צד שזה לא ברור לאיפה העסק הזה הולך. זאת אומרת, לא ברור מה מספרים לי על האין תחילה, מה הוא רוצה ממני. ויש את הרשימו. עכשיו, מה זה הרשימו? הרשימו הוא הסיפור של המשל. כן, כשאתה מספר משל,
אז מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לבנות מין סיפור, שהסיפור בנוי ממילים ומשפטים, שהם מוליכים את האדם לקראת איזושהי הבנה של מציאות, שזה המציאות של המשל עצמו, כן, שזה הסיפור של המשל, וזה צריך לעורר בו את הבחינה שמעבר לקטע שלו. אתן לכם דוגמה. למשל, התורה היא נקראת המשל הקדמוני. התורה בעצמה היא נקראת המשל הקדמוני. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהתורה יש לה איזה קטע, זה שהסיפור של התורה זה משל. לכן היא נקראת המשל הקדמוני. וכל הסיפורים שבתורה הם סוג של משלים. כאילו איזה משל גדול אחד זה כל התורה כולה, וכל הפרטים בתוך זה משלים קטנים שהם בונים את המשל הגדול. שמי שמבין את כל המשלים הקטנים, אז הוא יכול להבין את הסיפור הגדול שיש בתוך העסק הזה. לכן הדמויות בתנ"ך, שהם כולם סוג של משלים, הם כולם, כל הדמויות, כל דמות בתנ"ך, יש לה איזה כוח נפשי מיוחד. וכל אחד מאיתנו, יש לו את כל הכוחות כולם, של כל הדמויות בתנ"ך, מבראשית עד דברי הימים. כן? ואנחנו כולנו, ההבנה שלנו במציאות של מה התורה מספרת לנו, היא מספרת לנו את זה בצורה של דמויות, שלכל אחד יש כל מיני בעיות. רואים, לאדם הראשון הייתה בעיה, לקין הייתה בעיה, לאברהם אבינו הייתה בעיה, ליצחק היה בעיה, לכל הדמויות שיש לך בתורה, לכולם יש איזה סוג של איזה מאבק, איזה עניין. והמאבק והעניין הזה, כשאתה לומד את התורה, ואתה תנסה להבין בדיוק מה הייתה הבעיה שלו, אז בעצם אתה פותר את הבעיה של עצמך. זה, מי שמבין את זה, הוא מבין את היקרות של הלימוד של פשט בתורה, ועד כמה צריך להיאבק נגד המשל הזה. כי כשאתה לומד את זה, כן, תן לכם דוגמה, יהושע, כן, יש לו מלחמה עם עמלק, או כן, כל אחד מהדמויות שיש בתורה, נדב ואביהו, כן, זה סיפורים, זה דמויות מאוד חשובות. אז עכשיו לנסות להבין מה היה שם, מה בדיוק קרה, מה הם עשו, מה הם רצו. מה היה העניין שהם טעו בו? למה היו חייבים איתה? אז הכניסה לתוך הסיפור הזה, עם הבנה של המדרשים והזוהר הקדוש ורש"י וכל איך שהתורה בנויה בכדי שאתה תלמד. כן, זאת אומרת שאתה יכול ללמוד את הסיפור שלהם של נדב ואביהו, להבין בדיוק מה היה שם, ואז אם אתה תרצה ואם אתה לא תרצה, אז המשל הזה מושל עליך. למה? מכיוון שעצם העובדה שאתה לומד את זה, ואתה נכנס לתוך הבעיות של הדמויות האלה, אז אתה מעורר את הבעיות של עצמך, כי אנחנו כולנו רסיסים של אדם הראשון, עם כל הבעיות שיש שם. וכמו שאמרנו, שכל הדמויות בתורה הם פותרים לנו את הבעיות האישיות שלנו. וזה במדרגת נפש. אחר כך יש עוד סיפורים במדרגת רוח, נשמה, חיה וכו', זה צריך להבין. אני מדבר עכשיו על בעיות הנפש. זהו. אז מה יוצא? אז יוצא שכשאתה לומד את התורה, אז מה אתה לומד בעצם? אתה לומד את המשל. ואתה לומד את המשל, ואתה מנסה להבין מה כתוב פה, לאיפה זה הולך, מה רוצים ממני עם הדבר הזה, כן? ואז אתה נכנס לתוך המשל עצמו, והתיקון שלך זה שהדמויות שאתה לומד עליהן בסופו של דבר מושלות עליך. כן, אתה לומד מי זה יהושע, אתה לומד מי זה אחן. אחן הוא מעל בחרם. מה עלה בדעתך למעול בחרם? מה קרה? וגם כתוב בדיוק מה הוא לקח, לשוניות של זהב, כל מיני כאלה דברים. זה מה שהיה חסר לך? אתה עכשיו היית בהר סיני, אתה הגעת לארץ ישראל, אתה נכנס, אתה לוקח זהב, בחייאת, איפה אתה? הקטע הוא שכולנו עושים את הדבר הזה, זאת אומרת יש איזה קטע בכניסה לארץ,
ששם מתעורר הקטע הזה של החן, בצורה כזאת שזה מחויב פתרון. אז מה יוצא? אז יוצא שמי שלומד את הקטע של החן, הוא נכנס לתוך הדמות הזאת, והוא מבין בדיוק מה עובד עליו, מה עבר עליו, מה הייתה אותו. אז הוא מבין את הטעויות של עצמו. ואז יוצא שהחן מושל עליו בעצם, זאת אומרת המשל של החן מושל עליו להתקן, זה מה שאני מנסה להגיד, שהמשל יש לו כוח נוראי לכוון אותך חזרה, והתורה היא נקראת המשל הקדמוני, שזאת הדרך היחידה להיכנס להבין את המשל של המציאות. כל שאר הדרכים שבן אדם מנסה לעשות מעשון חוכמות, זהו פשוט מתעלם מהמשל, והוא נכנס לאיזה קטע של החטא של אדם הראשון, הולך לאיבוד שם. זהו, שם זקן. ולכן העניין של תלמוד תורה, כתוב תלמוד תורה כנגד כולם. זאת אומרת, זה הקטע של התלמוד תורה, מכיוון שהוא הדרך היחידה להתייחס למציאות. וזה על ידי תלמוד תורה, ובלי זה לא יעזור שום דבר. בן אדם יכול להיות נבון, חכם, טוב לב, גיבור, מה שאתה רוצה. הכל כלם פאדי. חכם, נבון, גיבור, בעל חסד, הכל טומאה. למה? כי זה אטום, כי זה לא מאיר את האור של הנמשל במשל. זה נקרא תמה. תמה זאת אומרת שזה אטום. אטום זאת אומרת שהאור הזה לא נכנס במשל. אז זהו. אז מה עשינו עד עכשיו? אמרנו שיש לנו את הנשמה של הבבושקה, שזה המשהו הזה שלשם אנחנו הולכים, ויש לנו את הבבושקה הראשונה, שזה היצירה של האור, שהאור אמרנו שהוא רז, ויש בו סוד, והאור הוא בעצם גם כן סוג של משל, וזה רמוז בבחינה של רז, שיש בו סוד שלשם מתכוונים. ובחלל רשים מוקף זה משל ממש, זה הדוגמה של משל, כמו שאמרנו שהחלל זה החיסרון של האור, הרשימו זה הסיפור של הדברים שמכוון אותנו, כמו שאמרנו שהעולם כולו במציאות שלו הוא סוג של סיפור, שהחוויה של הסיפור הזה, כן, אם אתה חווה אותו נכון, כן, אז מה שהוא עושה הוא ממשיך את הקו של מי? מה זה הקו הזה? הקו הזה זה הקו שמחזיר את האור, מחזיר את האין תחילה לתוך המציאות. עכשיו זה צריך להסביר רגע מה זה הקו הזה, שם ייתן לנו שכל להבין את זה. מה זה קו? קו זה בהגדרה הגיאומטרית שלו, זה המרחק הקצר ביותר בין שתי נקודות. זה קו. וההגדרה הגיאומטרית הזאת היא משהו פילי. למה? כי זה בדיוק מתאים להגדרה המטאפיזית של קו. שזה הקו הזה שאנחנו מדברים עליו פה. כן? שההגדרה הגיאומטרית שלה זה החיצוניות, אבל זה חיצוניות אמיתית, זה כמו מין משל כזה. שהפנימיות של העניין זה שהקו הוא החיבור של הנשמה לאין תחילה. זאת אומרת שהקו הוא מחזיר את האין תחילה לתוך המשל. זאת אומרת שכל אחד מאיתנו יש בו בחינה של אין סוף או אין תחילה, כן? שזה החלק אלוקא ממעל שלנו, והקו זה הצורה שמחברת אותנו לתכלית של הקיום, שזה האור הזה שמאיר את הנשמה של האין תחילה לתוך המציאות, זה הקו. עכשיו איך הקו הזה נכנס? זה אנחנו ננסה להסביר את זה בקטע הזה. כן? כמו שאמרנו, פה במציאות יש לנו משל, ועכשיו תסתכלו מה קורה, כשאנחנו נכנסים לצמצום השלישי, כן? זה הבבושקה השלישית, הבבושקה השלישית זאת אומרת היא היותר חיצונית, יותר חיצונית מהשנייה ומהראשונה, כן? אז שמה, הבבושקה הזאת היא נקראת אדם קדמון. הבבושקה נקראת אדם קדמון, זה שם מכובד. עכשיו, מה זה אדם קדמון? אז יש דמיונות שלי, זה אדם קדמון כזה,
כמו בציורים של דרווין, אבל לא לזה אנחנו מתכוונים. אדם קדמון, זה בעניין שלו, זה כמו שאמרנו, זה המשל הקדמוני זה המשל של קדמונו של עולם. ואדם קדמון זה האדם שהוא בנוי בצורה של המשל הקדמוני, מה שנקרא. אני אנסה אולי להסביר מה אני אמרתי עכשיו. כשאני אומר שהתורה נקראת המשל הקדמוני, אז אני אומר שהתורה היא המשל של קדמונו של עולם, של מי שקדם לעולם הזה נגיד, כן? קדם להיעלם, כן? אז האדם קדמון זה מישהו שיש לו צורה של אדם, שאנחנו בעזרת השם ננסה להסביר מה זה, שהאדם הזה מה שהוא עושה, הוא מחזיר את קדמונו של עולם להעיר בתוך ההיעלם. זה באופן מאוד ככה. מעבר לזה, אנחנו רואים שבמציאות של אדם, בעצם אדם הוא בנוי מרמ"ח איברים שעשה גידים. זאת אומרת, החיצוניות של האדם, מבחינת הגוף שלו, אז יש לו רמ"ח איברים שעשה גידים. אז מה זאת אומרת שיש לו רמ"ח איברים שעשה גידים? זאת אומרת, זה סוג של, זה איך שהוא נראה. ובחיצוניות, הרמ"ח איברים ושס"ה גידים האלה, זה בעצם לבושים של מערכת פנימית, של נפש, והנפש היא לבוש של הרוח, והרוח גם כן יש לה צורה של אדם שהיא לבוש של הנשמה, כן? זאת אומרת שאנחנו אומרים שיש פה אדם, אז יש לך פה איזה מישהו שיש לו איזה את הפטנט הזה של רמ"ח איברים שעשה גידים. מעניין שהתורה שהיא נקראת המשל הקדמוני, כל הסיפור שלה הוא התרי"ג מצוות, שזה הרמ"ח איברים ושס"ה גידים של האדם הזה. זאת אומרת שפה יש לך את הצורה של משל, ופה המשל הזה קורם אור וגידים, בבבושקה היותר חיצונית, כן? היא קורמת אור וגידים, שזה מקבל צורה של אדם. זאת אומרת שהמשל הזה שאנחנו מדברים עליו, יש לו עכשיו פה צורה של רמ"ח איברים ושס"ה גידים, שזה בעצם רמ"ח איברים והשס"ה גידים האלה, זה אם אנחנו נבדוק טוב, אז אנחנו נראה שזה בעצם רמ"ח מצוות תעשה ושס"ה מצוות לא תעשה. זאת אומרת שאם אני אומר שהמשל הקדמוני זה התורה, אז פה התורה מקבלת את הצורה הזאת של לבוש של המצוות. מה שפה זה רק משל, פה בפנימיות שלו, זאת אומרת בפנימיות שלו זה משל, וזה מתלבש המשל הזה בבחינה של רמ"ח איברים ושס"ה גידים, ואני אנסה להסביר מה אני אמרתי עכשיו. כשאנחנו מסתכלים על אדם סתם, רמ"ח איברים שס"ה גידים, אז זה שלמה רבינוביץ' יש לו גוף כזה, אתה מבין, הוא בנוי רמ"ח איברים שס"ה גידים, האישה שלו יש לה רנב, צריך להבין, אבל אותו דבר. אבל אנחנו יודעים שיש לו רמ"ח איברים שס"ה גידים. בשביל מה? יש לו יד בשביל יכול להיגרד באוזן. ויש לו מוח בכדי שהוא יכול להבין מה מדברים אליו. כן? כל הרמ"ח איברים שס"ה גידים האלה, מה זה? אלא אנחנו צריכים להבין שהמצוות, מה הסיפור של המצוות? מה הסיפור של המצוות? זאת אומרת, אם אני אומר שבאדם הזה פה יש רמ"ח איברים ושס"ה גידים, שזה הרמ"ח מצוות תעשה ושס"ה מצוות לא תעשה, שהשס"ה מצוות לא תעשה והרמ"ח מצוות תעשה זה בעצם איברים של האדם, כמו האיברים של האדם זה כמו כלים בכדי להחזיק
אור יותר גבוה. זאת אומרת שבן אדם קיים מצווה, אז בתוך כדי קיום המצווה הוא נהיה בצוותא עם המאציל העליון. מה הכוונה? איך הוא נהיה? אלא שהוא עשה איזה תיקון בבחינה של מעשה גשמי, של מצווה, כמו למשל הניח תפילין, עשה איזה משהו כזה, ועצם עשיית המצווה הוא התעסק במשל בעצם. הוא התעסק בסוג של משל. למה? כי התפילין זה איזה משהו, אף אחד לא אמר לך, יש הרבה אנשים מניחים תפילין, לא קורה להם כלום. אני מניח תפילין, פתאום מאיר הנמשל. בדרך כלל זה לא קורה, למה? מכיוון שרוב האנשים לא יודעים בכלל שזה משל. הם לא מבינים מה הם מתעסקים. אנחנו נמצאים בדור שהוא חשוך ברמות על, מה שנקרא. זאת אומרת, אנשים, רוב המצוות שהם עושים זה מצוות אנשים מלומדה, כמעט בלי שום קשר למה שהם עושים, רק בידיעה פשוטה, שזה הגדלות של הדור שלנו אגב, זה שהוא יודע, הוא עושה את זה בידיעה פשוטה, זה הקדוש ברוך הוא אמר ואני עושה. והדבר הזה מה שהוא עושה, הוא מחבר אותו לידיעה שזה הקדוש ברוך הוא אמר ולכן תעשה. אבל זה לא מסביר לו את העניינים היותר פנימיים. ההבנה היותר פנימית של מה זה העניין הזה, היא קיימת רק בקיום של תורה ומצוות במדרגות היותר גבוהות של מחשבה, דיבור ומעשה. וזה כבר דיברנו על זה כמה פעמים. אבל מה אני מנסה להגיד עכשיו? אני אומר שיש לנו איזה משהו שקוראים לזה אדם. והאדם, זה אם אנחנו נסתכל טוב, אז הוא אמר לנו שהתורה היא בעצם בנויה בצורת אדם. כי התורה יש בה רמה מצוות עשה, ש"ס המצוות לא תעשה, וזה העיקר העניין של התורה, וכל מה שיש בתורה בנה זה כל מיני עניינים בכדי שתדע איך לקיים את המצוות. כן, כל הסיפורים של ספר בראשית, שמות, יציאת מצרים, כל זה, זה עניינים בכדי שתוכל להתעסק במצוות עצמם. כי המצוות עצמם הם אלה שממשיכות את האור, שזה הקו הזה, לתוך המציאות. למה? מכיוון שהמצווה עצמה מצד העניין הגשמי שבה, כך כמו שאמרנו, תפילין, טלית, משהו כזה, הדלקת נרות שבת, כן? אז אתה עושה איזה משהו, אתה הדלקת נרות, התעסקת באיזה סוג של חומר, שזה בעצם סוג של כלי, בעצם, כן? וזה בעצם החלל שמכניס אותנו לתוך המציאות הזאת. כן, זאת אומרת, בכדי להבין בדיוק מה זה המצוות, אז אנחנו צריכים להבין קודם כל שהאדם הזה זה הרמ"ח איברים ושס"ה גידים של התורה עצמה, שהאדם קדמון זה בעצם יש לו השם של אדם קדמון זה עולמות התורה, ככה קורא לזה הסבא של הרב אלישיב, הלשם. עליו השלום, כן? אז הוא קורא לאדם קדמון עולמות התורה. מה זאת אומרת? מכיוון שהתורה היא בנויה מרמ"ח איברים שס"ה גידים, לכן נקבל את שם אדם. וקדמון, מכיוון שכמו שאמרנו, שהתורה יש בצד, שהיא שייכת לקדמונו של עולם. כן? זאת אומרת שהיא מכניסה את המציאות של קדמונו של עולם לתוך המציאות שלנו. אז זה נקרא אדם קדמון, אבל בעצם זה התורה שיש בה את התוכנית של כל המציאות כולה. כל המציאות כולה היא כתובה בתורה באיזושהי צורה. וזה כולל את כל האלקטרונים שהיו ויהיו בכל הקוסמוס הזה. כן, וכל המבנים שהם יבנו וכל העניינים שימשכו מהם, כל זה נמצא בתורה. כן? והקטע הוא זה שאת התוכנית הזאת של התורה עצמה, קדוש ברוך הוא מכיל עליה עוד צמצום, שזה הבבושקה הזאת. שזה הבבושקה, שזה המציאות שאנחנו חיים בה, בצורה, שזה איך שאנחנו תופסים את המציאות מבחינה של, שאנחנו חיים בעולם של האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, שזה העולמות שאנחנו נמצאים בהם, פה אנחנו פועלים. זאת אומרת, אנחנו פועלים במישור של העשייה, על ידי עשיית המצוות, במישור של יצירה, על ידי יש לנו דיבורים של תורה, בריאה, שזה בחינה של מחשבה, באצילות זה הכוונה של המצוות,
זאת אומרת, זה החיים שלנו בתוך גוף אדם, בשר. כמו שאנחנו רואים את זה פה, עם הדומם, צומח, חי, מדבר. כל זה זה הבבושקה הזאת. הבבושקה הזאת, זאת אומרת שהיא בעצם סוג של לבוש של הבבושקה הקודמת לה. זאת אומרת שמכיוון שהקדוש ברוך הוא מה הוא עושה, שימו לב, עכשיו זה הפתרון של המעבר הזה. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא, איך הוא בורא את המציאות הזאת? כתוב שהוא מסתכל בתורה, הוא בורא עלמא. הקדוש ברוך הוא מסתכל בתורה, זאת אומרת שעל פי השכל של התורה, הוא בורא את ההיעלם. עכשיו פה זה ההיעלם שאנחנו חווים, כן? זה ההיעלם שאנחנו חווים, פה זה החוכמה של ההיעלם, צריך להבין מה זה, אבל באופן כללי, אם אני אומר שזה התורה, אז הקדוש ברוך הוא על פי המציאות של האדם הזה, של האדם קדמון הזה, של התורה הזאת, הוא בורא את ההיעלם. זאת אומרת שיש לך פה איזה סוג של תוכנית שיוצאת לפועל בצורה הנעלמת שלה כאן. עכשיו, הבבושקה הזאת, ממה היא בנויה? היא בנויה מארבע יסודות עיקריים. איזה? אש, רוח, מים, עפר. דומם, צומח, חי, מדבר. כן? שאם אתם שמים לב, דומם, צומח, חי, מדבר, זה כבר מתייחס ממש למציאות הקרובה על העין שלנו. למרות שיש במציאות של העולם שלנו דבר כזה, זה נקרא החלל. החלל, הכוונה שלי, מקום שנמצאים בו הגלקסיות. הגלקסיות וכל העניינים שמעבר לגלקסיות, כן, שיש לנו פה איזה סוג של חלל עם אין ספור של כוכבים, וכל זה זה בעצם שייך לתוך המציאות הזאת. ואפילו יותר מזה, זה בתוך המציאות הזאת זה שייך לבחינה הבחינה הנמוכה של העשייה, זה הבחינה החומרית שלה. כן, והמציאות שאנחנו חווים פה, היא לא רק מציאות חומרית, אנחנו חווים פה מציאות של עשייה חומרית, אבל יש פה איזה צד של יצירה, שהיצירה זה כמו צורה. כמו אדם יש לו גוף, כן, אז יש לו גוף. כן, יש לי גוף, חבל על הזמן. הקדוש ברוך הוא ברא אותו, משהו מתוקן להפליא. אבל הגוף הזה זה מלבד החיים הפיזיים שלו, יש בו משהו שקוראים לזה רוח. מה זה הרוח? רוח זאת אומרת שיש בזה צד רוחני. הצד הרוחני יש בו צד של חיסרון. שזה בדרך כלל עניין של תיקון המידות. כן? יש איזה צד של תיקון המידות שהאדם מחויב בו, שזה שייך בדבר הזה. עכשיו, שהאדם מתקן את המידות שלו, אז מאיר בו עולם הבריאה, זה מאיר בו סוג של שכל. עד כמה שהמידות שלו מתוקנות, כן, אז ככה הוא מקבל שכל. כי הוא יכול, המידות זה כלים שהם בנויים להחזיק אורות, שזה אורות של שכל, כן? שהשכל הזה הוא תלוי בתיקון המידות שלו. אם אתה תראה בן אדם שיש לו הרבה שכל, אני לא מדבר על IQ. IQ יש לכל מיני גאונים גנובים. אני מדבר על שכל, הכוונה שיש לו שכל בהתקשרות לתכלית הקיום. זה נקרא אדם חכם. זאת אומרת, אדם חכם זה לא מישהו שיודע לעשות כל מיני תרגילים מסובכים במתמטיקה, או להבין כל מיני עניינים עמוקים בפיזיקה. בכלל לא. זה יכול להיות אנשים שהם נואפים, רוצחים, כל מיני דברים כאלה, כן? אבל אדם שיש לו סוג של תיקון המידות, ותיקון המידות הזה נותן לו שכל של התקשרות להבנת תכלית הקיום, זה נקרא אדם חכם, וזה נקרא אדם שיש לו שכל. כל מה שמעבר לזה, זה מין כלי שעדיין לא נתקן. זאת אומרת, אם אתם רואים מישהו שלמשל הוא גאון בפיזיקה, גאון בפיזיקה, יכול להסביר לך כל מיני דברים נפלאים מאוד. אבל הוא לא מוכן להסכים איתך שיש בורא לעולם. יש השערה כזאת. צריך שהוא גדול. כן, נגיד משהו כזה. אז זאת אומרת שהכלי הגאוני שלו,
הוא לא מאיר מצד תיקון המידות שלו, זאת אומרת שכל השכל שלו הן מאירות מצד המידות המקולקלות שלו. זאת אומרת, אם תסתכלו טוב, על הרבה מהגאונים, אז הקטע שלהם זה שהם הם רוצים להיות יותר חכמים מאנשים אחרים, הם רוצים לגלות מה שמישהו אחר לא גילה, הם רוצים להבין את העניין המדעי, כן, בצורה יותר מדויקת מישהו אחר חקר. למה? כי את העניין הוא לא, זה לא העניין שדוחף אותו, אלא זה המידות המקולקלות שלו. שזה מה שמכניס אותו לתוך העובי של החקירה הזאת. זאת אומרת שיש פה איזה צד שזה, עכשיו מה קורה? אם בן אדם כזה מה שחוזר בתשובה, אז הכל מתהפך אצלו. היה לנו בישיבה איזה מישהו כזה, לא זוכר את השם שלו, זה היה סיפור מלפני בערך 40 שנה, שבישיבה של רבי מרדכי, עטיה, שליטה, הגיע איזה פרופסור לפיזיקה. הגיע פרופסור לפיזיקה, והוא חזר בתשובה, והוא חזר בתשובה, אנחנו חזרנו באותו זמן, אני באתי מאיזה עולם של תוהו, והוא בא מהאוניברסיטה, מה שנקרא. רק שאני הייתי אז בן 26, והוא כבר היה בן קרוב ל-80. וזה פלא עצום שבן אדם קרוב ל-80 חוזר בתשובה. והיה לו מוח חריף וזך. ומה שקרה לו זה היה פלא פלאים. זה שהקטע הזה של כל העניינים שהוא למד במדע, כל זה עכשיו הוא היה לומד עץ חיים, והמושגים האלה, הקדוש ברוך הוא ריחם עליו, אתה מבין שהוא יכול היה ללמוד את המושגים של העץ חיים, ולהבין את ההפשטה של הדברים פה בעניין של איך זה הפשטה של הלימודים של הפיזיקה שהוא למד. ושם ממש אתה ראית את זה, איך כל התוכן של המחשבה והרוח שלו, הכל השתנה ברגע שהוא התחיל לתקן את המידות שלו. זאת אומרת, החזרה בתשובה שלו, זה היה הקטע שבו הוא התחיל לתקן את המידות. הוא הפסיק לפגום בברית, אני יודע, בכל מיני עניינים אחרים. אולי לא גזע, לא יודע מה הוא עשה בדיוק, לא היה העניין שלי, כן? אבל כל התיקונים שהוא עשה, זה יצר אצלו מציאות, שפתאום כל השכל שלו חזר להעיר באיזו צורה שהוא הבין הוא היה לומד עץ חיים, והוא ניסה ללמד אותנו, אף אחד מאיתנו לא היה לו כלים בשביל להבין אותו. מכיוון שבכדי להבין אותו, אתה היית צריך להבין פיזיקה באיזשהו מין משהו, איך תבין איפה הוא היה חי האיש הזה. כן? ואחרי כמה זמן האיש הזה הלך מן העולם. לא לקח הרבה זמן, אבל בתוך זמן קצר מאוד, שאנחנו ראינו אותו, ראיתי אותו יושב שמה, ואוכל את הלב, על למה אני לא חזרתי בתשובה כשהייתי בן 25, ככה הוא היה המחשבה שלו. והוא אמר לנו, אתה מבין את הדבר הזה על פי דרכו. אבל זה היה המציאות, מה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד, זה אדם שחי בעולם העשייה, כן, ומכניס בזה את המציאות של תיקון המידות שלו. כן, אז הוא מקבל שכל בהתאם לתיקון המידות שלו, ואז השכל הזה מסביר לו את החוכמה האלוקית, שבתוך החוכמה האלוקית הזאת, כן, אז שמה מאיר האין סוף הזה, כן, בתוך הבבושקה האחרונה הזאת. כן, עכשיו צריך להבין את זה, שהבבושקות האלה, איך הן בנויות? הן בנויות אחת בתוך השנייה, זאת החיצונית, זאת יותר פנימית, זאת יותר פנימית, זאת יותר פנימית, וזה לא בבושקה בכלל. זה אור, לא יכול להגיד אור בכלל, זה האין תחילה הזה. כן, זה האור, זה אור, אתה יכול להגיד זה לא אור, זה בבושקה שהוא אור, וזה אין תחילה שזה לא אור. וכשאנחנו חווים את המציאות הזאת, שאנחנו מדברים עליה פה, את הבבושקה האחרונה הזאת, אז אנחנו צריכים לדעת, שזה לא אנחנו פה וכל אלה הם לא שייכים אלינו, לא, הפוך. אנחנו נמצאים אומנם פה, אבל אנחנו חיים פה בעולם שהקדוש ברוך הוא מסתכל בתורה ובורא אותו. כן? והוא בורא את זה בצורה של משל. זאת אומרת שהחלק היותר פנימי פה,
הוא מתאים גם לזה. זאת אומרת שיש לנו כאן קטע, זה שיש לך אור שמתלבש במשל, שהמשל מתלבש בצורה של התורה הזאת, שהתורה היא המשל הקדמוני, אז עכשיו זה מתלבש בצורה של רמ"ח איברים ושס"ה גידים, שזה בסופו של דבר זה המצוות שאנחנו מקיימים, וזה מתלבש בעולם הזה. זאת אומרת שכל המציאות של העולם הזה, זה בעצם צורת אדם, כל המציאות של העולם הזה, זה מציאות של צורת אדם, שבצורה שהיא מכוונת, בבחינה שזה נתפס כאור שיש בו משל ותוכנית אלוקית וכו', אז זה נתפס בעצם כאיזה מציאות של משל, שאנחנו מכניסים לו את האור של האין תחילה. זה הסיפור של התמונה הזאת, וזה המציאות של החיים שלנו כל הזמן. וכשאנחנו חיים פה, זה לא שאנחנו חיים פה ולא כאן. אנחנו חיים פה, זה הפנימיות של החיים האלה, זה התורה. זאת אומרת, זה כמו שאנחנו אמרנו, שהקדוש ברוך הוא מסתכל בתורה, בורא את העולם, אז אנחנו צריכים לדעת שאנחנו חיים פה, זה שאנחנו חיים בעולם, שהקדוש ברוך הוא בורא אותו עכשיו, על ידי זה שהוא מסתכל בתורה. ומי שעושה את זה, מי שזוכר את הדבר הזה, אז הוא חי במודעות, כן? שמכוון אותו לקראת התכלית של הקיום. יש איזה משהו אחד שאני לא הסברתי עדיין. נראה איך אני אחזיר את הדבר הזה. זה איך הקו הזה פועל. מתי הקו הזה נכנס לתמונה? מה הכוונה שלי? כשאני אומר שהיה אור והסתלק האור ונהיה חלל, ויש רשימו, אז יש מציאות בהתחלה שהמשל זה רק החלל והרשימו, הקו זה כשנכנס הנמשל בתוך המשל. כן, זה עכשיו פיתוח שלא אמרתי את זה, ועכשיו נסתכל לאור הדבר הזה על כל המציאות הזאת. אז תשימו לב. כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא משל, כן, והמשל הוא תמיד בנוי על הפטנט הזה של חלל רשימו קו, בכיוון שהמשל הוא צריך להכניס את הנמשל פנימה, והנמשל זה הקו, או הכניסה של האור של הנמשל לתוך המשל זה הקו, אבל לכתחילה יש לנו חלל ורשימו, וכמו שאמרנו, אם מישהו חל את החלל והרשימו, שהרשימו זה סיפור שיש בו חיסרון, שזה החלל שבו, כן? שמישהו חי את הרשימו הזה בצורה שהוא לא יודע שזה יש בו חלל, והדבר הזה הוא בעצם משל, אז לא יימשך הקו לעולם. וזה כמו שאמרנו בהתחלה, שיש אנשים שחיים את העולם הזה, כאילו זה מציאות. ואז הוא תופס שהרשימו זה בעצם מציאות. אז אם אני מסתכל על המציאות של איך הבחינה של העולם שלנו קיים, כן? העולם של הדומם, צומח, חי, מדבר. אז תסתכלו טוב, דומם, צומח, חי, מדבר. יש הרבה דיבורים בעולם. יש דומם, יש צומח, מה זה ג'ונגלים יפים יש. יש בעלי חיים, אל תשאל. היום הייתי על יד הגן חיות, זכרתי את נפלאות השם. זה צורה מאוד נמוכה להסתכל על זה, כן? ואחרי זה יש גם אדם. מה יש אדם? יש לך היסטוריה אנושית. יש כבר אלפי שנים איזו היסטוריה אנושית, מאז שיש תרבות, כן? ואנשים יודעים פחות או יותר מה קרה בתרבויות, מאז הזמן שלו, אפילו לפני אברהם אבינו, מאז המצרים ולפני המצרים, מאז השומרים שהתחילה התרבות, כן? אז בוא נגיד ככה, אז מה יש לנו? יש גם את הסינים, כן? גם הסינים זה תרבות דומה מאוד, אבל תכלס מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיש אדם, ויש תרבות, ויש צורת, אם אני אומר שיש דומם, צומח, חי, מדבר, אז אם המדבר זה אדם, אז יש דיבורים בעולם כל הזמן. כל הזמן יש דיבורים במציאות, והדיבורים האלה הם כלולים את כל העניינים של המדע, והפילוסופיה, והאומנות, והכלכלה,
והביטחון, כל העניינים של מלחמה שיש פה, כל זה סוג של דיבורים שקורים פה במציאות, והאדם שהוא נקרא מדבר, אז הוא עובר את הקטע הזה. אז עכשיו אם אנחנו נסתכל על 6,000 שנה האלה שאנחנו חווים פה עכשיו, אז יש ב6,000 שנה הזאת היסטוריה שצורת מדבר נפלאה מאוד, מלא דיבורים, וכל הדיבורים האלה הם במישור התרחשות שהוא דק מאוד על קליפה של כדור הארץ, שהיא בעצמה דקה מאוד מאוד, אם תקחו למשל ביצה, כן? אז החלל של, זאת אומרת, הקליפה של כדור הארץ, שיש בה צד של נוקשות, אז זה בערך 50-60 קילומטר. אז אם אתם לוקחים ביצה, אז זה בערך, אני לא יודע מה, זה כמו העשירית של העובי של ביצה, זה כדור הארץ, זאת אומרת, זה מקום שברירי מאוד מאוד. ואנחנו חיים את זה כאיזו מציאות, רגל על רגל, הכל בטוח פה, הכל בסדר, כן? אבל תכלס, בתוך הכדור הזה, על הקליפה הדקה הזאת, יש את כל הדומם, יש עולם שלם של צומח, ומעבר לזה יש עולם שלם של חי, ויש גם עולם שלם של בני אדם עם כל הדיבורים וההיסטוריה האנושית שעוברת על הקליפה הדקה הזאת. וזה סיפורים שלמים, שכל הסיפורים האלה זה הכל סוג של משל. שאתה יכול לחיות את זה בתור היסטוריון, או בתור זואולוג, או בתור אנתרופולוג, או בתור אני לא יודע מי, כן? ולחוות את הקטע הזה של הקליפה הדקה הזאת, כן? ולתפוס בזה איזה נישה פרטית, אני יודע, של חקר האטום, או חקר הטוקים בניקרגואה, כן? ולתפוס את זה כאיזה אישו, ולעוף על זה, וככה אתה תיקנת או לא תיקנת, חווית את צורת המדבר שבך. נכנסת לאיזה סוג של דיבור שיש פה במציאות. כן, זה העולם הזה, זה המציאות הזו שאנחנו חווים אותה. רק אנחנו צריכים לדעת, שאם אתה מבין, שהקדוש ברוך הוא מסתכל בתורה ובורא את זה, את הדבר הזה, אז רגע, אז אחרי שכבר עשיתי את העבודת מחקר על הטוקים בניקרגואה, אז אני מבין, רגע, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, בורא את המציאות הזאת, זאת אומרת שהמציאות הזאת זה בעצם תורה בעצם, אבל איך זה בא לידי גילוי? מה שאני תיארתי עד עכשיו, כל הדומם צומח חי מדבר, וההיסטוריה האנושית שחיה על ימי כדור הארץ, איך אתה רואה את זה? זה תורה? הוא אומר לך, כן, זה תורה. איך זה תורה? הוא אומר לך שזה סוג של תורה בבחינה של משל. משל שמסולק מאור. מה הכוונה? זאת אומרת שכל המציאות הזאת יש לה צורה של תורה, אבל צורה של משל של תורה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שעכשיו אני חי פה על פני כדור הארץ. ואני פוגש את החבר שלי. החבר שלי, לדאבונו הרב, הוא לא זכה. הוא מצביע למפלגה הזאת שאני שונא אותם. ואין לו שכל פשוט. הוא לא מבין את העניין. ואני מסתכל עליו בעין רעה, החמור הזה, תראה מה הוא עושה. והוא גם מושך את כל בני המשפחה שלו להצביע בשביל הטמבלים האלה, שעשו לנו רק רע בכנסת. נניח, כן, ואנחנו חושב מחשבה קדושה כזאת. אז עכשיו המחשבה הזאת, מה היא גורמת לו? מה זאת אומרת? זאת אומרת שהוא עכשיו חווה עולם, שהקדוש ברוך הוא בורא אותו בכל רגע ורגע, הוא בורא את האדם הזה גם בכל רגע ורגע, והוא בורא גם אותך. הוא בורא אותך עם הכוח לחשוב, עם הכוח להרגיש, ומה עשית עם הדבר הזה? חשבת מחשבות רעות, הרגשת רגשות רעות, וגם ירקת כשעברת על ידו, וגם עשית מעשה רע, וקלקלת את המידות שלך. אז מה יוצא? יוצא שהחוויה הזאת שהקדוש ברוך הוא בורא פה, כן? זה העולם וזה השביל שהוא בורא לכל אחד מאיתנו, זה שביל שבנוי מהתורה. ואתה צריך למצוא את הדרך לחוות את זה כמשל, כן? להבין את זה שזה משהו שהקדוש ברוך הוא בורא, ואני צריך את המשל הקדמוני הזה,
כמו שאמרנו, הוא מסתכל בתורה, בורא את העולם, וזה משל הקדמוני, שהוא בורא בו את המציאות, אז גם המציאות היא סוג של משל. אז עכשיו שאני רואה אותו, אני יודע זה משל, זה הקדוש ברוך הוא בורא אותו, את הינקל השכן הזה, שמצביע בשביל המפלגה של החמורים. רגע, הקדוש ברוך הוא בורא דבר כזה? למה הוא בורא את זה בשביל שלי? אולי הוא רוצה שאני אקיים את המצווה של לא תשנא את אחיך בלבבך, או שלא תחשוב על המחשבות רעות, או שאהבת לרעך כמוך, או תזכור שהוא יהודי. ותחשוב לרגע אחד, היהודי הזה בסופו של דבר, נכון שהוא מצביע למפלגה לא טובה, אבל יש לו אישה טובה, יש לו. ילדים טובים יש לו. שולח אותם לחינוך, ראוי לשמו, כן. הוא קם כל בוקר מתפלל, בערב מתפלל, לומד תורה. אתה יודע איזה מין יצור נפלא אתה עכשיו ראית, ואיזה מחשבות חשבת, ואיזה מניינים עשית. זאת אומרת שאני חוויתי את המשל הזה בצורה לא נכונה. אני חוויתי את זה כסוג של מציאות, בלי להבין שזה בעצם משל. עכשיו מה קרה? מכיוון שהוא למד תורה היהודי הזה, והוא יודע שיש דבר כזה שנקרא שנאת חינם, והדור שלנו נשלט על ידי הדבר הזה, וצריך לנסות להבריא את המציאות הזאת. אז בואו נעשה עכשיו השתדלות, הוא אומר, להבריא את השנאת חינם שיש לי, לא למפלגה הזאת, כי הם לא בסדר, אבל לאיש הזה. נתחיל בוא נגיד ככה, כן? אז מה יקרה לו, ליהודי הזה? מה יקרה לו? עכשיו הוא מסתכל על החיים, והוא עובר מול היהודי הזה, והוא צריך לעשות מעשה נפלא מאוד מאוד. מה זה? הוא צריך להכניס חיים לתוך החלל. איך מכניסים חיים לתוך החלל? איך עושים את זה? אז יש רק דרך אחת. יש פטנט כזה, שדיברנו עליו פעם, ואני אגיד את זה עכשיו בקיצור, שהאדם בנוי מנפש, רוח, נשמה. כל אחד מאיתנו יש לו את כל שלושת הבחינות האלה. חיי הנפש שלו, זה חיים שקשורים מאוד לגוף שלו בדרך כלל. הרוח זה המקום שבו הוא מתקן את המידות שלו, והנשמה זה הדבר ששורע עליו בהתאם למידות שהוא תיקן. זאת אומרת, מי שלא מתקן את המידות בכלל, הוא לא יודע מה זה נשמה. אבל עכשיו, שהיהודי הזה רואה את החבר שלו מהמפלגה של האחרת, והוא עושה את כל המאמצים לתקן את הצד המטומטם הזה שיש בי, שהוא שונא יהודי, שהוא בעצם ירא שמיים. והוא בכלל עמיתך, ואסור להגיד עליו לשון הרע על הבן אדם הזה. בכלל עמיתך זה, עמיתך הכוונה מאלה ששומרים תורה ומצוות. ואסור להוציא מילה רעה על הבן אדם הזה, ואני חורש עליו מחשבות. הקדוש ברוך הוא אוהב אותו ואני שונא אותו. איך זה יכול להיות? אז הוא עכשיו חייב לשנות את העניין שלו, זאת אומרת שהוא מתקן את המידות שלו. עכשיו איך מתקנים את המידות? תיקון המידות זה משהו תמיד בנגד או כנגד כל חוקי הטבע. בין חוקי הטבע במשקל הנמוך או במרכז הנמוך של הכובד של החיים, אז שם אין לו בעיה לשנוא את הבן אדם הזה, כי הוא טיפש, הוא יודע את זה. כל הנתונים בשטח מורים על זה, במיוחד הפתק שלו בקלפי. כן? אבל אם אני מחזיר את הציור האמיתי, באמת מי הוא האיש הזה? אז שם אני בעצם חוזר לציור אחר לגמרי, שזה הציור של המציאות האמיתית, ואני מחזיר לעצמי את המודעות של מה בעצם קורה פה. ואז אני מבין, בעצם הקדוש ברוך הוא יודע איזה טיפש אני, ואף על פי כן הוא אוהב אותי. איך אני יודע את זה? הוא ברא לי מישהו שיחשוף בפניי את הבחינה של השנאת חינם שבי, כן? כאילו הוא ברא את המישהו הזה, הוא ברא את המציאות של העולם הזה בצורה של משל, שמושל עליי
ומכריח אותי לתקן את המידות שלי, ולעשות את כל המאמצים, אולי לא לאהוב את היהודי הזה לכתחילה, אבל לא לשנוא אותו. ואם אני אוהב אותו, אז אני בכלל מלאך השם צבקות. ואז מה קורה? ואז קורה שהנפש שלי, שהיא בצורה של גועל נפש, כי אני שונא יהודי שקדוש ברוך הוא אוהב אותו, מה אני עושה איתה? אני מתקן את המידות של החסד דין רחמים שיש בי, כן? והתיקון של המידות האלה, מה הוא עושה? הוא מאפשר שההערה של הנשמה תאיר בנפש שלי. ועכשיו שזה מאיר בנפש שלי, אז כשאני רואה אותו, אז כבר לא יתעוררו לי המידות הרעות. כבר אני ארצה להיות באיזה מין מצב כזה, שאני רואה מישהו שאני יודע שהוא חלק אלוקא ממעל ממש, ואני יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, ואני רואה אותו בעין טובה. זה נקרא שהבן אדם תיקן את המודעות שלו. והמודעות הזאת זה החיים. זה החיים. והתורה נקראת תורת חיים, כי היא ממשיכה חיים של הנשמה דרך הרוח לנפש. וזה החיים של האדם, כי זה כל האדם. ולמה הוא נקרא אדם? מה זה האדם הזה? כמו שאמרנו, שפה נכנס צורת אדם. שאדם הכוונה, זה מלבד העובדה שיש לו רמ"ח איברים שעשה גידים, שזה הצורה הכללית של האדם, יש בו כוח מיוחד לאדם. מה הכוח המיוחד של האדם? זה הכוח הזה, זה שהוא יכול לחוות את מה טוב הוא עליך, שזה גימטריה האדם. אדם זה גימטריה 45, ומה זה 45. כן? והאדם הזה, יש לו תכונה, שזה מה שיש באדם, וזה כל האדם. ומי שאין לו את זה הוא לא אדם. זה שיש לו את הכוח לחוות את מה טוב הוא עליך, מה רבו מעשיך השם. זאת אומרת, לחוות את המציאות הזאת, כאילו בהבנה שיש פה משהו הרבה מעבר למה שאני רואה. שזה האדם. והקטע הזה, שמישהו חווה אותו כאן, זאת אומרת שהוא חווה אותו בסוג של עולם, שזה הבבושקה הרביעית, שהיא מאוד מאוד חיצונית, כן? והוא מסוגל להפעיל את הכוח התנגדות הזה, כן? לא לשנוא את הבן אדם הזה. כשהוא מפעיל את הכוח התנגדות, לא לשנוא את הבן אדם הזה, אז הוא מקבל שם של צורת אדם. לפני זה, זה לא אדם. למה? מכיוון שהוא יש לו צורה חיצונית בלי הפנימיות. זה כאילו הנשמה לא מהירה בו. וכשמדברים על הנשמה שמהירה בו, אז מהירה בו מתחיל, אין תחילה מהיר בו בכל המישורים האלה. למה? כי כשהוא אדם, אז הוא עומד בצורה נכונה, הוא מפעיל את המשל בצורה נכונה, שנמשך הקו, והקו זה האדם עצמו. הקו זה הכוח מה הזה שהוא הפעיל. שזה מחזיר לו את המודעות. הקו זה המודעות של הנמשל שנכנסת במשל. טוב, אמרתי את זה מהר מדי אולי. הקו זה המודעות של הנמשל שנכנסת במשל. זאת אומרת, ברגע שהאדם חווה עכשיו את הקטע הזה, כן? שהוא יודע שהיהודי הזה מהמפלגה ההיא הוא חלק אלוקא ממעל ממש. והוא אהוב על השם יתברך. ואני והוא לעתיד לבוא, כשכל העולם הזה ייגמר, ואנחנו נחזור למקום הזה שמאיפה כל העסק הזה בא, אז שם אנחנו נהיה איזה מין משהו אחד, יחד עם האין תחילה הזה. והרבה לפני זה כבר תיגמר כל השנאת חינם וכל המחלוקות, והכל יהיה סוג של אהבה ורצון להיות אחד עם הנאהב. כי זה כל האדם. כן? כי זה כל האדם, רק זה. אז זהו. עשיתי פה ציור לכאורה פשוט, והוא באמת פשוט הציור. אבל ההתבוננות בדברים האלה, מה שאני אמרתי עכשיו, זה לא הפתרון של הציור. זה איזה סוג של אמירה על זה. זה הקטע הזה של הבבושקות האלה, או של הקטע הזה של איך האור של האין תחילה מאיר דרך המשל
בצורת האדם במציאות, זה עבודת חיים. אבל זה עבודת חיים, הכוונה זה שעכשיו אני מסתכל על הדבר הזה, לא שאני אמרתי לכם מה שאני כבר יודע. אני אומר לכם מה שאני למדתי, אבל אני לומד את זה כל הזמן. כל הזמן אני לומד את זה, זה בעצם המדיטציה שלי. זאת אומרת, זה הצורת התבוננות שלי על המציאות. מדיטציה זה לשון התבוננות. כן, המדיטציה זה סוג של עניין, שצריך להבין איך זה עובד. זאת אומרת, הבחינות האלה, מי שיודע לברך למשל, אז בברכה חז"ל תקנו את כל ההמשכה הזאת. נתרים לך את כל הבבושקה הזאת. בתפילה אותו דבר, בקריאת שמע אותו דבר. וכמובן שזה עומק לפנים מעומק. וזהו, זה כל הבבושקה. אומרים מה זה השם יזכנו, שניכנס לתוך החוכמה הזאת, להתחיל להכניס את המודעות של מי אנחנו. כי כל עוד שאתה לא זוכר שזה בעצם אתה, אנחנו כולנו בתוך הפטנט הזה, אז אנחנו לא מחזירים את המודעות של תכלית הקיום לחיים. ובמציאות שאנחנו נמצאים בה היום, אנחנו נמצאים בסוג של מלחמת גוג ומגוג, שכל עניין מלחמת גוג ומגוג זה לעשות את הקטע הזה של להחזיר את המודעות. להחזיר את המודעות זאת אומרת להמשיך את הקו הזה, ולהמשיך את הקו הזה לתוך המציאות, כן? זה להבין טוב טוב את המשל הקדמוני, ואיך המשל הקדמוני בורא את המציאות. וכמה שאנשים יותר יתעסקו בדבר הזה, אז האור הזה נכנס לתוך המציאות והוא מגרש את החושך. אומרים מה זה השם יזכנו, עד כאן. רציתי להגיד עוד משהו, ברשות מרנן ורבותיי, זה שאנחנו פה מקיימים את הבית מדרש הזה, אנחנו עושים את השיעורים האלה, אומרים שאם אין קמח אין תורה, ואנחנו צריכים את העזרה של הציבור. עכשיו יש אנשים שתרמו ותרמו בעין יפה, ואנחנו מודים להם כולם, ושהשם יברך אותם על נדיבות ליבם, וצריכים עוד קצת עזרה, להשתחרר מהמצוקות של החיים, והשם יעזור לנו כולנו, במהרה בימינו גאולה. להתראות.